קדימה, בוא אחריי! אה, לא, רגע, חכה לי! אז במיינינג רגיל לגמרי, שלי ושל מגה, מצאנו מבנה מסתורי מתחת לאדמה, ובטעות נכנסנו למימד של הוורדנים. גילינו שיש להם מזימה מאוד מרושעת להשתלט על העולם, ולאכול את כל בני האדם. אז אני ומגה יצאנו למסע להציל את העולם. אם אתם עדיין לא רשומים, אני נורא ממליץ לכם להירשם, זה נורא עוזר לי. וכן, בואו נתחיל בסרטון המיוחד של היום. דרך אגב, אם נגיע פה לאלף לייקים, יהיה עוד סרטון עם מגה. אוקיי, אז מגה, התכנון שלנו בעצם לנסות להתגנב שם על הפורטל, ויש שם גם תאיבה, זה נראה כאילו יש שם ציוד מיוחד שלהם. כן, אני רואה את זה, סתכל, אתה רואה שם הם תקנו את הפורטל ממתי ששברו אותו ואשכרה עברו לממד שלנו. אני מקווה שבכלל נספיק לעבור בזמן לפני שכבר העולם שלנו שלהם. אנחנו לא באמת טעימים כל כך, אני מעדיף שלא להיות אוכל. איזה אוכל הם אמרו? מה הם אמרו? בורכה? שב. בוריטו! אה, בוריטו, כן, וזה לא, אנחנו לא מקסיקנים פה, אנחנו לא זה. אני מקווה גם שהם אוכלים קשר ולהבים בייקון, אבל כן, זה לא דבר טוב בשבילי. וזה נראה שיש שם גם וורדן אחד שעדיין לא עבר, אז אנחנו יכולים לנצל את זה, להרוג אותו, לבדוק עד כמה הם חזקים. אוקיי, אתה חושב שיש לנו סיכוי? אנחנו פול דיימונד, מה כבר יכול לקרות, לא? טוב, בסדר! בוא נעשה את זה, קדימה, אני איתך. אוקיי, אני אתחיל לראות בו חצים, יאללה בוא נחסה אותו וניכנס לשם, קדימה. ו... לא, פגעתי לך! אוקיי, אני לאח! פגעתי בך! אני לא יודע אם זה אתה או הוא, אבל הוא פגע בי גם אולי. אני יורה בו, אני יורה בו. אוקיי, אני אלך לאח, הוא הוריד לי חצי מהחיים, מה זה המפלצת? הוא מת! הוא נהדר! וואו, יש שם אבל אחד גם... הרגנו אחד. ענק! אוי, אבל זה המיניונים שלהם, אני לא יודע מה זה הדבר הזה. חצים לא עובדים עליהם. מה? אוי לא. תיזהר, הוא שבר את הפורטל פעם קודמת, השמן הזה, אנחנו לא רוצים שישבור שוב את זה. הוא שמן כל כך וגדול שהוא פשוט עובד איך הפורטל לשבר אותו. אנחנו צריכים להיזהר. תקוף אותו מאחורה? ההתקפה שלו לא חייבת חזקה. הוא חייב למות מתישהו. וואו! או, נהדר. תסתכל, יש גם תיבה שם ליד, אולי יש שם ציוד שנוכל לקחת. אוקיי, תסתכל מהר. אומייגאד, איזה נשקים. מהר, כך, הלכתי גרזן אחד. יש פה מין גרזן כזה. מה לעזאזל? וואו, פשוט כך. לקחת? או, תודה רבה. יאללה, אפילו שתיים, יש לי עוד. אוקיי. שנוכל אחד? קדימה. כן? אוקיי, יאללה. בוא נהרוג את השומרים האלה ונלך מכאן. אומייגאד, איזה נשקים גדולים זה! מה זה הדבר הזה? תראה את זה, אתה רואה את זה? זה חצי מהגוף שלי, הנשק הזה. זה יותר גדול מאיתנו. אני יכול להרים אותו. מה זה, הוא פשוט שובר את כל הקרקע. אז כמה הוא חזק שהוא שובר הכל. אוקיי, קדימה, בוא נחסל אותו. אנחנו יכולים להרוג אותו? שהם לא יעקבו אחרינו. אוקיי, קדימה. כמה זמן צריך להטעין את זה. וואו. נהדר, הצלחנו. יש לי עוד קצת מה... אנחנו חייבים למהר, אבל כי מה הם שולחים עוד חיילים? אוקיי, קדימה. אתה מוכן? יאללה, מוכן? 3-4... ו... אוקיי, אנחנו הצלחנו לחזור. אוקיי. מהר, בוא נסתלק מפה לפי שהם יבואו אחרינו, נחסום את זה מאחורינו. נברח, מהר. בוא נעלה מפה כבר, כן, אני לא אוהב את המערה הזאת, בוא נברח מפה. הדברים האלה שומעים אותנו. וואו. בוא פשוט נעלה לפני הקרקע, אני כבר לא מרגיש בטוח. אנחנו חייבים לחקור את האזור. צריכים ללכת מכאן. אוקיי, טוב, בוא ננסה לעלות מהמערה שנכנסנו דרכה. ולברוח מהמקום הזה. אני אחריך, אתה מעליי, אוקיי. אני בא, וואי, יש פה נרות, זה קצת קריפי הדברים האלה. זה מאוד קריפי. אוקיי, כבר לא אכפת לי שאני עושה רעש, בוא פשוט נלך מפה לפני. אומייגוד! אוי לא, אוקיי, תמשיך ללכת, אני יודע את הדרך, בוא. משהו מכאן, אוי ווי, זה שומר אותנו כל הדברים האלה. אני חושב שהם רק כאן, אתה רואה אותה? הנה, שם למעלה, למעלה. אוקיי, מהר, לפני שהם יבואו אחינו. אוקיי, קדימה, בוא נסתלק. אין לי בלוקים, אני תקוע. כך, תפסת? תפסתי. נדר, בוא, אני מחפה עליך, אין אף אחד מאחורינו כרגע. לאן הם כולם נעלמו? זה, מקודם, את מפוצץ בהם, באמת, לאן הם נעלמו? בוא נעלה לפני הקרקע כבר, בוא. אוקיי, אנחנו בסדר. סוף. מגה? מה זה הבלוקים האלה? מגה? תהיה עם נשק. אומייגד. גם איבדנו את הנשקים המגניבים. אוי, כן, הם נשארו בממד האחר. מה זה הדבר הזה בכלל? זה כל נפש. אומייגאד. זה הבלוקים האלה של למטה, חשבתי כבר נפטרנו מזה. אומייגאד. הדבר הזה ששומע אותנו. אתה רואה את זה שם? מה? אומייגאד, כמה וורדנים? הוורדנים הגיעו לממד שלנו, אז כל הספרים באמת הובילו לרגע הזה. הם כל הזמן אמרו, הם רוצים אוכל קל, הם רוצים לעבור דרך הקרע, למצוא את הסגנים שלהם. אז הסגנים הם אלה שהגיעו לכאן ונתקעו כאן. ועכשיו הם באמת הצליחו לעבור כולם לממד שלנו. אומייגאד. זהר, הדברים האלה ישמעו אותנו, הם יעבירו להם מסרים, אנחנו צריכים להישאר כאן בשקט. אני רואה שם בן אדם, הוא אוכל בן אדם!
אומייגאד, נראה לי הם רואים אותי, מגה. אה, לא. אה, הם רואים אותי, תברח, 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 תברח כמה שיותר רחוק מהדברים האלה, הם שומעים אותנו, אתה רואה אותי? אני רואה אותך, אני רואה אותך, אבל הכל חשוב. בוא, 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 רד, רד מהגבעה, אח, מה זה היה? אוקיי, בוא, בוא. אנחנו בסדר. אתה איתי? אני איתך? אוקיי, אנחנו בסדר. כל עוד אנחנו רחוקים מהדברים האלה, הם לא ישנו, בוא, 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 בוא. אני כבר לא עיוור. אוי ווי ווי, מה אנחנו יכולים לעשות עכשיו? אוקיי, אז מגה, בוא ננסה לחשוב על כל מה שאנחנו יודעים. בעיקרון, אנחנו יודעים שלפני כמה שנים הקרע הזה פשוט הופיע. אבל רק כמות קטנה כאלו הצליחו לחדור לעולם שלנו. אבל עכשיו הם מצליחים לעבור מחדש. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, זה פשוט להחזיר אותם בחזרה לפורטל. אה, ואתה אומר והקרע כנראה ייסגר כמו שנסגר בפעם הקודמת? בדיוק! זה יכול לעבוד, אבל איך בדיוק נעביר את כולם חזרה לפורטל שלהם? ראית כמה הם נמצאים כאן? בוא ננסה להשתמש בחולשות שלהם. בחולשות שלהם? מה אתה חושב? בוא, אני אראה לך. זה בסדר, אנחנו בשקט, הוא לא אמור לשמוע אותנו, אני חושב. אוקיי. אך, כן, אולי? או פאק, הם שמעו אותנו! אוקיי, בסדר. אנחנו צריכים מה אפשר לעשות? אז בעיקרון הם חרשים, אבל יש להם חוש ריח וחוש שמיעה ממש ממש טוב, אז אנחנו אולי יכולים להשתמש בזה נגדם. אפשר אולי באמת לקחת את הבלוקים האלה שמהם הם שומעים, ובעצם ניקח את זה ונסדר בדרך שאנחנו רוצים, וככה נוכל להוביל אותם למערה שלנו. אוקיי, בוא ננסה לראות שם החץ, בוא נראה אם הם הולכים אליו. אוקיי, הם כולם הולכים לחץ שזרקתי שם. הוא נהדר, הם באמת חושבים שאתה שם. אוקיי, קדימה, בוא איתי, סתכל. אתה רואה אותי? בוא נלך מהאזור הזה כאן, שניפטר מהם, וננסה להשיג את הבלוקים האלה, ולמשוך אותם למערה. קדימה, בוא איתי. יכול לעבוד טוב. זה המקוש שהעסקתי מהתיבות שלהם, ואני חושב שהמקוש הזה, נצליח איתו לחצוב את הדברים האלה, אבל תיזהר, ברגע שנחצוב, הם ישמעו אותנו. צריכים להתחיל לחצוב מהר מהרגע שמתחילים, אוקיי? אתה תחצוב אותו, אני אחצוב אותו. קדימה, תתחיל לחצוב. אל תפסיק, ברגע שמות שני ישמעו אותנו בכל מקרה, אז נאסוף כמה שיותר לפני שהם יבואו אלינו. הנה, יש פה גם, פה, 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 פה. אחד הראה לי בא אלינו. אוי לא, הוא בא אלינו, בוא אליי, בוא אליי, אתה רואה אותי? הוא לא בא אליך, הוא בא אל איפה ששמעת את הרעש, נהדר. או, עבד, עבד טוב. עבד, עבד, כמה יש לך? יש לי 8. נהדר, בוא איתי. בוא נלך בשקט. אוי לא, הדברים האלה קוראים להם לשמוע. בוא נמשיך, הנה תסתכל, נתחיל לשים פה כאלה שבעצם הם יפעילו אחד את השני. אוי תזהר, הוורדן הזה, תהיה בשקט לידו, בוא נרחיק אותו. תראה חץ וקשת שנרחיק אותו. הראיתי שם אחד. נראה לי הוא קלט אותי. הוא לא קלט כלום, הוא חושב שזה זה. מאחורינו אבל, תסתכל, תראה מאחוריך! איפה? בשקט, בשקט, הכל טוב. אה, לא יכול. תסתכל עליי למעלה בהר, מהר, תסתכל מהר. אומייגאד, אי, אוקיי. הוא שמע אותך, אדיר, תהיה בשקט. אוקיי, תעשה תקוף אליי, תעשה תקוף אליי. זה עובד, זה עובד, זה עבד. אוקיי, סבבה, תמשיך, בוא, תתחיל לשים פה במורד ההר, בשקט, בשקט. הוא שומע אותנו. ממש לידינו. אוי לא, תזוז מזה, תזוז מזה, הם הולכים לעבר מה שזה, שלא יהיה, הפעלת את זה. נראה שהם הולכים למערה, נהדר, נהדר, צריכנו להביא גם אותם. אתה רואה עוד וורדנים פה מסביב? אני לא רואה פה עוד וורדנים, אבל הם ימשיכו להגיע לכאן אם לא נהרוס את הפורטל. אוקיי, כן, אז קדימה, הם עכשיו מגיעים אל תוך המערה, ועכשיו בוא נלך בעצמנו למערה. עדיפו להם מכניסה אחרת, אתה יודע. כן. אוקיי, יש פה עוד כזה דבר, בוא ננסה לנטרל גם אותו שהם לא ישמעו אותנו. וואו, הנה, סתכל מהמערה שהיינו. Oh, fuck! כל הוורדנים האלה הגיעו, אבל אנחנו צריכים להביא אותם לפורטל, זה לא נגמר עדיין. אוי לא, הוא תפס אותי. דקה, היד שלי ארוכה, אני אגיע לשם. אוקיי, נסה להגיע לשם. אני אגיד לך אם מישהו בא, נסה למהר. נהדר, נהדר, אני בא אחריך. אך! אוקיי, אבל טוב, סתם נפלתי. וואי, נראה שהם חוזרים להסתתר פה בתוך המבנה. כן, אנחנו צריכים מהר להביא אותם לפורטל. אנחנו לא רוצים שישארו פה עוד כאלה. הוא כאן עליו! לא, לא, בשקט, בשקט, בשקט. לא, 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 הכל טוב, אל תזוז. יש לך רעיון אבל איך נביא אותם לפורטל? פתרון אנושי! פתרון אנושי! אנחנו חייבים ללכת, מישהו חייב להקריב את עצמו. מה? מה זה אומר? לא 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 לא, מה זה אומר פתרון אנושי? שהם ירדפו אחריו לפורטל! אתה אומר שאיך הם בעצם יעקבו אחרינו אל תוך הפורטל? די, לך. אוקיי, אתה אומר שהם יעקבו אחרינו אל תוך הפורטל כשאנחנו ניכנס לפורטל, ואז הם בעצם יחזרו לפורטל. בדיוק! מגע, אני אוכל את הנון שפל שלי? הוא ממש מאחורינו, אני אוכל גם. מהר, תראה ש... מאחוריך! זה הכל טוב, שילך לשם. לא ראיתי אותה, אבל עזרת אותי! אני ליטלי, עזרתי אותך! אומייגאד, יריתי בו! לא, מה אתה רואה בו? תתחיל לזוז, תתחיל לזוז! ירבתי לך! תברח! אוקיי, אנחנו צריכים ללכת מהר לפורטל, נראה לי איפה זה? בכיוון שם? כאן, בכיוון הזה כן! אני אחריך, מה זה פרקור הזה? בוא הולך פה! תמשיך! אני מנסה לקרוא להם! אומייגאד, הוא פגע בי! איפה אתה? אני כאן! אחריך? אני בדרך לפורטל?
אני בדרך אליך, אני מקווה. יותר מדי! אל תפסיק לרוץ! מגן, הם פגעו בי, הוא פגע בי, הוא פוגע בי! אוי לא, אוי לא. אני בפנים? אני צריך לעלות למעלה? אני בא אליך. אוקיי, אני אחריך. עלינו פה, בוא נראה. אני אזכור את זה אחרינו. נדר. אוקיי, יש פה וורדנים, הם עקבו אחרינו. אוי, הנה הפורטל, אני לשנייה ראיתי. איך נחצה את זה? יש לך בלוקים? אין לי בלוקים בכלל. אוי לא. אוקיי. אה, יש לך? שקרן, מה? אוקיי. מגה, הם כולם כאן! הם כולם כאן! יאללה, תראה פה חצים! תראה, תראה. הם יבואו אלינו, אוקיי. בוא נעזור להם פה, אני עוזר אזור שהם יוכלו לעלות אלינו. אוקיי, מגה! אתה מוכן? אני פותח פעל! נדר! מגה, אתה בסדר? וואה, אני איתך, אני איתך. אתה איתנו כאן? הכל טוב? אתה שומע את זה? הם פה! אומייגאד, מגה, הם פה! מה זה, לאן הם רצים? אחרינו, תזוז, תזוז, תזוז. אוקיי, אנחנו צריכים להישאר פה עוד כמה דקות שכולם יבואו אחרינו אל המימד הזה. אני לא יודע, אבל אם נצליח לשרוד כל כך הרבה. מה, לזה זה קורה? הם משתגעים שם, הם רוצים להיכנס לפורטל. אוקיי, אני חושב שנצליח להרוג כמה שיותר מהם לפני שזה, שהם לא הרגו אותנו. קדימה, תתחיל. אוקיי, מוריד לי איזה חצי מהחיים. זהר מהדברים האלה. מה זה? הם שומרים על הפורטל, הם לא רוצים שנחזור. אומייגאד, אני... אוקיי, צריכים לחסל אותם כמה שיותר מהר. יש לך רעיון? יש לי... אפשר לנסות לראות בהם? או, חזר לנו לפחות הנשקים האלה, בוא ננסה... או, פגעתי בך! אני פוגע בך, מה? אומייגאד, באים! אוי, לא, הם הביאו גם את הכלבים האלה שלהם. הם בכל מקום! זה סאבים מאוד שמנים. זה סאבים שמנים? אומייגאד, הוא מקפיץ אותי! אך! הם לא... זה לא נראה לי, הם לא נראה לי שמנים, הם יותר, הם פשוט יותר מדי שרים, או אבן, אני לא יודע מה הולך במימד הזה. יש לך אוכל? יש לך אוכל? כן, יש לי אוכל. בוא לפה, בוא לפה. בוא חי. אני בא. תלך מסביב למים פה, זרקתי אוכל. אומייגאד, תודה רבה. אני לא חושב שחצים כל כך ישפיעו עליהם, לא נראה שזה כל כך עוזר. בוא לכאן. אומייגאד. אוקיי, תקשיב, אנחנו צריכים לנסות להישאר פה כמה שיותר זמן שהם יעופו מכאן ויחזרו למימד שלהם במטרה להעיף אותנו. השאלה רק, וואו, אסטרטגיה? הם לא מנצח את כולם. זה לתת למכה ולברוח שנייה. אומייגאד, מישהו מאחורינו גם. אוי, רגע, אדיר, סתכל על הפורטל, אתה רואה את זה? הבלוקים של הפורטל מתחילים להישבר, זה נראה שהקרע מתחיל להיסגר. אומייגאד, זה כאילו מתחיל להארס, כן. אוי לא, אוקיי, קדימה, אנחנו צריכים להעיף את הבריונים האלה. האמת, אם נצליח למשוך פה את כולם ואז הקרע ייסגר, אנחנו נעבור דרכו ואז הם פשוט יישארו בממד שלהם. וואי, הסתכל כמה הם פה! מה לעזאזל? הם כולם עוברים דרך הפורטל. האמת זה טוב, אבל אנחנו, איך אנחנו נגיע לשם? אוי לא. אוקיי, בוא ננסה להעיף כמה שיותר משם. נצליח למשוך את דעתם, מוכן? כן, מוכן. ביטיון אנושי! אוקיי. רגע, הם רודפים אחריי! אוקיי, הם הביאו עוד גל של מפלצות. תסתכל כמה הם אחריך! כל כך הרבה סאבים! אך, אי אפשר, אני לא חושב שאנחנו כבר יכולים לנצח את הדברים האלה. אני לא יודע. רגע, אבל תסתכל על הפורטל! הפורטל מתחיל להיסגר! אנחנו צריכים דרך להעיף את כל הוורדנים מהאזור שם. יש לך רעיון איך נעשה את זה? אנחנו יכולים לנסות להשתמש בכל. נכון, כאילו זה איך שהם פועלים. אבל כן, אולי באמת נוכל להשתמש בבלוקים האלה שהשתמשנו בהם בקודם, שאוספים את הסאונד שלנו. אתה זוכר את הבלוקים האלה? נכון. שאוהבים את הסאונד, הם מעבירים את זה לוורדנים. נדר, הנה, עפנו בערך את כל המפלצות. בוא נחסל את הגולם הזה, וננסה להעיף את הוורדנים מהפורטל לפני שהוא סגר. אתה רואה מה הוא עושה לי? הוא מקפיץ אותך, הוא עושה ממך חביתה. הוא עושה לי ג'אגלינג, כן. מאחוריך מפלצת? הוא מת! מאחוריך? אוקיי. מתו. נהדר, סבבה. אוקיי, סתכל עכשיו. אוקיי, סתכל, יש לי כמה מהבלוקים האלה שהשתמשנו בהם גם מקודם. בואו נעשה את זה מסביב, אני מקווה שהם ילכו לבלוקים, וככה הם יעזבו את הריק. מוכן? כן, אולי נעשה כזה שרשרת כזאתי. בואו נלך עכשיו פה לאמצע, נראה שכמה מהם נמשכו לצד הזה, אנחנו רק צריכים שהם יימשכו גם לצד הזה. אוקיי, תקשיב. זה שהם עיוורים נורא עוזר לנו, אני חייב לומר. אוקיי, מוכן? צריך לשבור אותו. עכשיו, אני אשבור איתך. נדר? אוקיי, נדר, הם כמעט כולם הלכו מהאמצע, הנה הוא גם הלך לצד פה. גם הם הולכים לצד, סתכל לצד. מוכן? סתכל, הם כולם הולכים! לא, אבל תסתכל על הפורטל, אתה רואה את זה? זה נראה שהוא נהרס! לא, נשאר עוד שתי בלוקים של פורטל, אנחנו חייבים לעבור עכשיו! מיגה, הם רואים אותנו, הם עומדים להיכנס, אנחנו חייבים אנחנו להביא אותם! קדימה, מוכן, כנס, תעבור, אני אחריך, קדימה! אוקיי, אנחנו פה, מיגה! אוקיי! סוף סוף! הפורטל, זה נראה שהוא סגור עכשיו? כן, אני מניח שהם לא עוברים, אפשר בכלל לשבור אותו? לא, אי אפשר! זה נראה הגיוני בכלל! אבל אם אני מנסה להדליק אותו, הוא לא נדלק, אוקיי, זה כבר טוב.
ואני עולה באש. נדר, הוא לא עובד, בואו לא ננסה יותר גם. נתרחק מזה, אני לא רוצה לחזור לפה. וואי, נראה שכל המורדנים נעלמו! זהו! אומייגאד! וכל הדברים האלה שמצאנו בהתחלה, תסתכל! הכל שלנו! כן, עכשיו אנחנו נחסיק מלא דברים, יש! וואו, יש פה גם טיבה, עם מלא דיימונדס, אני אקח אותה גם. וואי, סתכל, מצאתי פה גם, תראה כמה דיימונדס, אנחנו עשירים! רגע, מגה! עכשיו כשהם לא עלינו, הם לעולם לא הפריעו לנו יותר. תחכה, מגה, מאחוריך! מה, על מה אתה מדבר? אה? אה? מגה! לא! אה, טוב, כמה עוד אני מתחת האדמה הזאת בסדר. הם יכולים להישאר כאן כנראה. רגע, לברוח!